שלום לכם, פה אני מראה לכם עגלה שבניתי, חבר'ה, עגלה צרה מאוד, בניתי אותה במיוחד לבלון חמצן הזה, וכמובן זה ישמש עוד בלונים אחרים, לגז וכל זה. הייחוד שלה, חבר'ה, זה שהיא צרה, ממש צרה. פה חוץ מהגלגלים שקניתי בגליל גום בפתח תקווה, כל החומר, חבר'ה, זה מהזבל. הצינורות האלה נראים חדשים, זה צינורות של הקולטים של דודי שמש, ישנים, פרקתי, שייפתי הכל. פה הקשתות האלה, זה ברזל 6 של יסודות של בניינים שזורקים את השאריות, ממש כל החתיכות ככה, פשוט מאוד. חבר'ה, העגלה הזאת עוברת במעברים צרים. אני אדגים לכם, פשוט עובר איתה בקלות, חבר'ה. ואם מעמיד פרק, פה עשיתי שתי טבעות שאליהם אני קושר את הבלון, פשוט מאוד. מהמשקל עגלה לא מוטה הצידה ולא כלום, חבר'ה, דבר פשוט ביותר. פה למעלה בידיות ציפיתי את זה בגומיטריו, גומיטריו מתכווץ בחום, פה אני חוזר ואומר, במסגרות השמיים זה הגבול. בהצלחה לכולם.